מיליון חברים, אבל יש לי מעט ששווים כמו מיליון. מהילדות מלווים אותי, כשכולם נעלמו הם נשארו כאן איתי. יש את ההוא סטלבטן שכולם עצובים, הוא צוחק על כולם. ויש את זה שכל פעם מתאהב, כמו ברכבת יוצאות ונכנסות לו ללב. ואם חבר אחד הולך לאיבוד, הם יגיעו מיד גם ארץ אחרת. ולא קונים את זה בשום חנות, חברים בוחרים, ככה אמא אומרת. והם יהיו לי כנפיים בתוך המסע, פנס להעיר כשהשמש תשקע, כי חברים זה הבית לשוב חזרה, גם מדרך רחוקה. והם יהיו לי המים בלב המדבר, חיוך מנחם אם הלב שוב נשבר. החברים זה הבית כמו משפחה, פינה בטוחה. ואולי אני לא מוקף חברים, אבל יש לי מעט שאותי מקיפים, ואין סודות יודעים עליי הכל, תמיד יהיו לי הגב ולא ייתנו לי ליפול. יש את ההוא הזורם שגם באמצע הלילה ייסע לאילת, ויש את זה שכל הזמן חולם שיום אחד הוא יצליח ויהיה מפורסם. ואם חבר אחד הולך לאיבוד, הם יגיעו מיד גם ארץ אחרת. ולא קונים את זה בשום חנות, חברים בוחרים, ככה אמא אומרת. והם יהיו לי כנפיים בתוך המסע, פנס להעיר כשהשמש תשקע, כי חברים זה הבית לשוב חזרה, גם מדרך רחוקה. והם יהיו לי המים בלב המדבר, חיוך מנחם אם הלב שוב נשבר. החברים זה הבית כמו משפחה, פינה בטוחה. בתוך המסע, פנס להעיר כשהשמש תשקע, כי חברים זה הבית לשוב חזרה, גם מדרך רחוקה. והם יהיו לי המים בלב המדבר, חיוך מנחם אם הלב שוב נשבר. מה שאתם עושים? רגע, אני כבר עובר. חבר'ה, כמו להקשב? כן, כן, אני מנסה להסתכל. תכיר את כולם. חבל על הזמן. הופה. אתם נפגשים. בסדר. וואי. לא הייתם. אולי אני לא כל הכבוד, אני דיברתי נכון, השבוע נכון אותה מה אתה נותן לי יד? כן, מה אתה לוחץ ידיים? אנחנו בכנסת. ניסו בחייך. ניסו כמה. שלמה. מה נשמע?
מקסים, אלוף העולם, אלוף. כמה? רעיון מצוין. רעיון 10. נינה. הנה שיר מוקלט מה נשמע? לא היית ביום שלא תבוא. מה קורה? אתה לא רגיל. ברוך הבא. בלי התמונה, מי אני? מקסים. שלה. מי שהוא אישו. חברים וחברות יקרים, שלום וברוכים הבאים לביתי. ההתרגשות בעיצומה לראות את פניכם, ואני זה שזכיתי לארח אתכם היום. כשאני מביט עליכם מכאן, אני מתרגש וליבי עולם בחוזקה. אני רואה נשמות יקרות שחלקו יחד את השנים המעצבות של ילדותנו. אני רואה עיניים מוכרות, אני רואה פנים מוכרות, חיוכים שלא השתנו, לבבות שנשארו חמים. נכון, בדיוק כמו אז בשנת 1970, שסיימנו את בית הספר ממלכתי ג', אכן גאוות יחידה. הפקת המפגש כללה ניהול, תכנון, התארגנות, לוגיסטיקה וביצוע, שדרשו משאבים לא פשוטים. ובסוף התגברנו על כל המאמורות והקשיים שעמדו בדרכנו. ותודה רבה לכם ולכולם על ההבנה, על הסבלנות ושיתוף הפעולה. אציין שהקמנו ועדת היגוי, שפעלה מאחורי הקלעים ללא לאות, ובזכותם אנחנו פה. אירוע המפגש מהווה אבן דרך לתלכיד ותכנון אירועים חברתיים רבים אולי בעתיד. שלב הגיבוש שאותו התחלנו לפני מספר חודשים אפשר פגישות, שיחות, ברכות לימי הולדת, פרלמנטים חברתיים, טרום מפגש שהקלו על ההתרגשות העצומה. בתוכנית שלנו הערב שתי מצגות עם זיכרונות, ממלכתי ג' ומצגת לזכרם של אהובנו, חברנו יעקב ואיציק ז"ל. נמשיך עם תמונות קבוצתיות, עדכונים אישיים במעגלי החיים שלנו, שיחות סלון חופשיות, חיבוקים, ולמי שמעוניין תלינו גם שני פרוספקטים יפים של הכיתה. היום אחרי 54 שנים אנחנו כאן כדי לחגוג לא רק את מה שהיינו, אלא גם את מה שהפכנו להיות. כל אחד מאיתנו נשא עמו את הזרעים שנזרעו בלבבותינו על ידי אותם מורים נפלאים שהיו הרבה יותר ממורים, מדריכי דרך, מעצבי אופי ובוני עתידנו. בואו נעצור לרגע ונזכור באהבה ובהכרת הטוב לאלה שהובילו אותנו בצעדים הראשונים. דבורה גוטליב, המחנכת והמורה המיתולוגית, שקיבלה אותנו כילדים קטנים בכיתה ולקחה אותנו מכיתה א' עד כיתה ג'. דליה שני, שהמשיכה את המסע עמנו בכיתות ד' עד ו'. חנה גיבון, שליוותה אותנו בשנים המאתגרות של כיתות ז' וח' והפכה אותנו מנערים לבוגרים. משה סגל ז"ל, מנהל בית הספר המוכשר, שהיה עבורנו סמל של חוכמה והנהגה. משה שיצר עבורנו בית ספרי שהיה בטוח, מעודד ומלא אהבה ובלמידה. תחת הנהגתו גדלנו ולמדנו שהחינוך הוא מתנה יקרה ותישאר עמנו לאורך כל חיינו. ועל כן תודה לך משה היקר שהבאת אותנו עד הלום. בהמשך הערב ניתן במה ונרחיב את הפעילויות של שלושת המורות שעיצבו את חיינו. מאז אותו יום 1970 שכל אחד מאיתנו יצא למסע אישי, בינינו יש מורים, מחנכים, רופא, קצינים, מנהלים, אנשי אקדמיה, אנשי ביטחון, טכנאים, אנשי מוזיקה, אדריכלים, אנשי חקלאות, אנשי כספים, אנשי רוח ואנשי תעשייה, מלונאים ועובדי ציבור ששירתו את הקהילה, והכי חשוב, הורים וסבים שגידלו דור חדש ומבטיח. אבל הערב שאנחנו יושבים כאן בפסגת המרפסת הזו תחת השמיים הפתוחים של נס ציונה, אנחנו זוכרים דבר אחד, החוט המקשר שליווה אותנו באותן הפסקות,
באותם רגעי אושר, באותם רגעי מבוכה, במגרש הכדורגל המיתולוגי, בשיעורי הספורט, ברגעים בחדר בית המלאכה, בשדה שבו למדנו שיעורי חקלאות, ושלימים הפכו אותנו למועדון הריקודים בימי שישי, לאותם אהבות וריגושים מול בן המין השני, למסיבות סיום השנה, לתיקי האוכל העמוסים בכריכים מבית אמא, לרכילויות בהפסקות, לטיולים השנתיים, לתחרויות מול הכיתה השנייה ועוד. מי היה מאמין שמהודעת וואטסאפ אחת... לא. מהודעת וואטסאפ אחת פשוטה ששלחת אליי בחודש מאי יצמח מסע כל כך מרגש ומשמעותי. מהרגע הראשון היה ברור שהחלום שלך לאתר את כל חברי הכיתה שלנו, לחבר ביניהם מחדש ולהחיות את זיכרונות הילדות לא יישאר בגדר חלום. בנחישות אין קץ, ברגישות ובאכפתיות הפכת את החלום למציאות. השקעת הזמן, אנרגיה וחשיבה יצירתית, גילית רוחב לב, אכפתיות ורגישות לזולת, תוך שאתה מקבץ את כולנו, מעודד ומסייע בחידוש הקשרים. הצלחת לרתום אותנו אחד אחד למסע הזה ולהעניק לכולנו מתנה של חיבור וחברות. הערב הזה הוא פרי עמלך ואנחנו מלאי תודה על כך. ועוד תודה, איפה טלי? טלי פה. טלי פה. ועוד תודה ענקית גם לך ולטלי על הכנסת האורחים החמה והנדיבה. חברים זה הבית לשוב חזרה, גם מדרך רחוקה וביולי המים בלב המדבר, חיוך מנחם עם הלב שוב נשבר, כי חברים זה הבית כמו משפחה, הנה בטוחה